חייק, יאללה, תכסח עם אמא שלנו. כן, אחי. נבדיש, מזוסטס קטוש. צרפתית. רגע, עוד לא אומרים כל הכבוד. את מבינה למה? אצל ניסים, תראי מה יש לו, מה הוא עושה. מה? מי ירד? אבל מה? הוא יכול לתקן את זה. אני יודע גם לתקן את זה שלי, כן, אותו דבר, כן. אבל הוא שם את הכל ככה. זה כשיהיה לי ברור. בסדר גמור ניסים, קח 2. תהיה לנו בריא. תראה, כל אחד ניצח. 1, 2, 3. עכשיו התור שלה. ניסים, יפה מאוד. השני, נדמה לי, השחורים היו, לא, אחד היה על הרצפה ואחד היה אצלי. אז את יכולה לחכות הרבה זמן. לא, רגע, בוא נעביר. מאוד שם. תרמי את זה. אבל ככה יפה מאוד. מי לקח את המיליון? אני. שמע, דין פרוטה כדין. דין ביה, נכון. מי אמר את זה? דין פרוטה כדין מאה. נחמן ביאליק. רבי נחמן ביאליק. זה לא נקרא ערבוב לפיזור, תן לה את זה. תשתגע לו את השכל, 2 סיבובים גומרים תרמי משחק. את שני ידיים צחקים. הנה, כולנו, גם את שם אתה...